את החליפה של הדתיים הרגילים. הירידה, ינוף, אנשים עצרו. לא מתייחסים לכלום. אנשים פסיכים. רמי, אני לא מצליח להיכנס, תתחתן פעם שלישית. נעים? יופי, או איזה קור. לא קר, די כבר! אל... מה לרחמים? תסגור את ה... תסגור, תעשה לי טוב, אחרי שהוא נכנס, תסגור את הדיקט. סגור את הדיקט, שלא רואה קצו את השני. תראה, זה לא עמוק, אני עומד. אוקיי, תיגש לקיר ממול, לאט לאט אבל. יש לכם... אין פנס לאף אחד? אנחנו נוציא אותך אם צריך. לא, לא, הוא לא רחוק הקיר. אני לא חוקד. הנה, אתה נוגע בו. מה פסטור, זה הקיר עצבני. כן. זה רק מתרחב, אבל לא רואים... חבר'ה, רגע! אתם חייבים לתת לי שנייה להתרכז. איך זה ככה? אני זה שיחמם לכם את המים. הוא משתין שם בפנים. גיא! בוא, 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 תראה איזה כיף. מה אתה חושב? זה מקווה פה, של יבניאל. אתה חושב שאתה הראשון? בואנה, תראו לכם שבחורף, הם מגיעים לפה בחורף, נו, תיגע, תעשה סיבוב, נראה את הקירות. תביא את האור הזה. לא, לא, אל תיתן לו. רגע, רגע. רבים, אני לא בטוח שאתה תוכל להיכנס. רבים, בדיוק. בוא, אני אחזיק אותך. אולי אתה נכנס, אבל אתה לא יוצא. לא, לצאת אתה תצא, אתה תתכווץ. לא, צריך לחכות עוד 3 ימים להתכווץ. בתוך המקווה. אתה לא מאמין איזה קור. וואו, איזה קור. נס כבר, תתחיל לצפות. איפה דורמת שקל? תיתן מהברזל הזה. אבל תגיד לרמי שישר יצלם אותך, תראה למיכל איך רזית. סעדיה, אתה גדול. אלה, תן לו תמונה, תתעד את זה. סעדיה, לאט לאט. אתה לא נכנס? בנה, מה אם לא קריב? זה ענק, לא קריב. זה ענק? הרבה יותר ממה שאתה מצפה. איפה, רמי? זה היה קריב, פתוח. כמה עמוק זה? איזה מעיין! יש ספר כזה, שמע, אתה יודע לי שלא, לקחת הרבה זמן להתנגד פה לאור, לא ראית את הפירות? לא, אתה לא רואה. איך זה, גדול? נראה די גדול. צריך לראות רגע. הם סוגרים את זה עם הדיקט, אתה רואה? הם היו מגרשים בהתחלה בתי ספר עם ילדים, נשארו בהם גם... כלום? מה קרה? פחות אחד. לא שאתה מסתרת, יש לבית, יש הכל. כן, יורם, בוא גיא, בוא. פחות אחד. אם אתה נכנסת במקום המגיל ההוא... למה אתה אומר מגיל ההוא? למה מגיל? תדע לך שגיא נכנס, יותר זקי. למה הם סגרו את זה פה עם בטון ודלת כזאת? זה לא ביום, איך זה? לא, לא, אני מנסה אותו. רואים אותו? מה, רבים? כי לא רואים בלי פנס. סליחה שאתה לא מרגיש כלום. עד עכשיו לא הייתה לך סיבה, עכשיו אתה יכול להגיד לנו מרגיש כלום. בונה! תביא את קופמן שישים פה אבן שלא ייתן לנו לצאת. קופמן, אמרתי לו שאם הוא טובל פה הוא מתחתן תוך שנה. תוך שנה? אז הוא ברח. אז הוא ברח. אוי, מה זה? אני דווקא התרגלתי יחסית למה אליו. קצת, לא? יורמי, הסבר, רגע, לפני שאתה יוצא. זהר על הראש. אני רואה. זהר על הראש. איסטר. זהר על הראש, אתה רוצה יד? בתנוחה הזאת אין לך סיכוי לצאת. זה הרע לראש. זה מה שקורה כשמזדקנים כבר. תראה, זה הרע לראש. זהו, בסדר. בוא, תיזהר מזה. אישי! חבר'ה, תדעו לכם, אני כבר יש לי את המסלול לטיול הבא. נו? בתי מרקחת בתל אביב, לפישי. לראות תיאודורנטים, סבונים, קצב גילוח. זה לפישי. בוא'נה, לא הצלחת לצאת. אני די חלש בזה, אבל להיכנס אני פיקס, אתה יכול לטוב, לא חשוב, לא חשוב. אין בעיה. על הקודקוד. הברזל הזה, זה ה... מה, עכשיו אתה נכנס? אבל עומר, אתם דילגתם בירידה למעיין, אתה יודע, אין חרצית. לא מכיר, אני לא יודע איפה זה, אתה דילגנו. ביקשנו לך להגיד לנו איפה זה, אז כבר... שיורדים, בצד ימין, אפשר לתתם. סעדיה לא ככה, סעדיה? הכי קשה פה, אתה יודע מה זה? זה לצאת. סעדיה, ביי! אני אמסור דש למיכל. סעדיה, מה הכי קשה? זר על הראש. סעדיה, מה הכי קשה? להכניס רך. להכניס אותו רך. בדיוק. מה אתם מדברים אתם? אתם לא יודעים, אתם צעירים אתם. גיא, מה, אתה כבר מתמודד עם בעיות כאלה? בעיות שבשגרה. סעדיה הגדול. גיא, לא נראה לי שעוד... לא נשאר אף אחד בפנים? שמע, אחרי